שלום רב לרב דניאל, לרב דניאל אסור. אנחנו נמצאים כאן בשיחה מיוחדת לקו אחרית הימים. איתנו על הקו, כבוד הרב? כן, שלום וברכה. שלום לך, הרב יובל. אתה יכול לקרוא לי יובל, אין בעיה. בכל אופן, הרב אסור, אנחנו לא נגזור הרבה מזמנך. רצינו לשאול מה דעתך. כפי ידוע לך, אני מדבר הרבה מהעניין של הכוכב. אבל הפעם רציתי לשאול את מה אתה אומר בנידון. לאור הידע שיש לך, אתה לא חייב להסכים מה שאני אומר, רציתי באמת לדעת מה דעתך האמיתית לאור הניסיון והידע הרב שצברת בנושא הזה, כמו בהרבה נושאים אחרים. תראה, הכוכב מופיע גם במקורות, במקורות חז"ל. זה לא שאנחנו צריכים או נזקקים בכלל מקורות חיצוניים. אתה יודע, מי שלא דר על פי דין תורה, חרב בנרחותיו. אבל מי שלא דר על פי המציאות, כיום פעורה מתחת לרגליו. ואתה יודע, כדי לדון, לא צריך לדון דין אמת, צריך לדון דין אמת לעמיתה. לכוון את המציאות, גם כן למקורות שלנו, כדי באמת לראות את הדברים עין בעין, מה שנקרא. וכך הלכות דיינים. לכן אני אומר עוד פעם, אם אנחנו מסתכלים למשל בספר עמק המלך של רב נפתלי בחרך, שהוא מגורי הרי, ספר עמק המלך היה נחשב באשכנז, זה ספר הקבלה ראשון במעלה, תמיד של הרי הקדוש. והוא כותב בחלק ב', מפרש את דברי הזוהר, דברי רשב"י, שלעתיד לבוא יתגלה כוכב בשמיים, ושהכוכב הזה אומות העולם יתפעלו ממנו ויתפחדו ממנו, ותופיע גם להבה בשמיים, ויהיה קרב בין אותה להבה כוכב. כך מספרים המקורות חז"ל. רב נפתלי בא עמק המלך, הוא מסביר שאותו כוכב קוראים לו כוכב יעקב, ושהקרב שהתנהל שמה, זה יראה כאילו שהלהבה באה לשרוף את הכוכב, והכוכב ייאבק איתו, ובאיזשהו שלב, מה שיקרה זה שהכוכב ינצח אותו, את הלהבה. ומיד אחרי זה מסיים רב נפתלי בחרך, ועלו משים מהציון משפוט את הרשע, והייתה לה שם מלוכה, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אנחנו יכולים להבין את זה, אנחנו יכולים להבין את זה איך שאנחנו רוצים, אבל אנחנו מבינים שלפני שהתגלה ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, והשם למלך כל הארץ ביום הוא השם אחד ושמו אחד, יהיה מציאות כזאת של כוכב ומאבק עם איזושהי להבה כלשהי שתופיע בשמיים, וכל אומות העולם יראו, יתבעלו, יתפחדו, ובסופו של דבר כל ארץ אדום תימחק מהמפה כתוצאה מאותו כוכב. כתוב שאדום תהיה שממה, כן. שאדום תהיה שממה, אבל בסופו של דבר, כך מסיים הרב נפתלי בחרך, זה השם למלך כל הארץ ביום ההוא יושב אחד ושמו אחד. אז הנקודה היא שמעתה אף אחד לא יכול לבוא ולומר, אין כוכב, אין להבה. מי שאומר כזה דבר, אז הוא בסופו של דבר מכחיש שבאחרית הימים דברי רשב"י יבואו יתגשמו, או מכחיש את הרב נפתלי בחרך, או מכחיש את הארי הקדוש. כל מה שכתוב בזוהר, הרבה פרשיות גם בזוהר. נכון, אז זה דברי זוהר מפורשים, ואין לנו אלא את רשב"י. אנחנו לא, עכשיו כשאתה בא ומסתכל על מה שאומרים אומות העולם, אז נכון, הם מדברים על כוכב. אגב, הם מדברים על כוכב בדרך שונה, לא בדרך שאנחנו מדברים על הכוכב. הם מדברים על הכוכב הזה כעל תרבות האנונאקי, כך הם קוראים לזה, האנונאקי. והאנונאקי לדם הם אלה שבכלל הם אלים קדמונים שיצרו את האדם עצמו, סוג של מין מלאכים כאלה, שליטים עליונים שיצרו את האדם לפי אמונתם,
והם עומדים, עצרו את האדם כדי שיהיה עבד להם, כדי שיחרה עבורם זהב, כי הם זקוקים לזהב בפלנטה שלהם, איפה שהם באו. כך מציגים את זה אומות העולם. ועכשיו הם באים אחרי... מדברים על יצורים מחלל החיצון. בדיוק, יצורים מחלל החיצון, שלשיטתם הם יצרו בצורה גנטית את המין האנושי, כדי שיהיו עבדים שלהם ויחרו עבורם זהב, ובסופו של דבר הם באים לכאן חזרה אחרי 3,600 שנה, במחזוריות כדי להשתלט שוב פעם על הכדור. כן. אז הם מפחדים, הם מפחדים מהיצורים הללו. והם טוענים שבעצם היצורים הללו יבואו להשתלט על המין האנושי, לשעבד את המין האנושי וכו'. אנחנו לא מסתכלים על הדברים בצורה שהיא מופיעה אצל אומות העולם. אנחנו מסתכלים דרך מקורות חז"ל, מבחינתנו זה כוכב יעקב. וכוכב יעקב קשור לגאולה, דרך כוכב מיעקב. אנחנו רואים את זה פרשת בלק, דווקא פרשה שלנו, שבלעם בא לקלל את ישראל ונמצא מברך, ואחת מהדברים זה שהוא מסתכל על אחרית הימים ורואה דרך כוכב מיעקב, והוא מדבר על הגאולה. ותראה מה אומר רשב"י על אותו כוכב יעקב. לכן אני אומר, כשאנשים באים ומטילים ספק, אז אני יכול רק לומר דבר אחד, יש עניין למאפיה העולמית להעלים את זה, כדי לא להכניס לפאניקה את האוכלוסייה. והמטרה שלהם היא בעצם להוסיף ולשלוט, ולהוביל, להוליך שולל ולהוליך בכחש את המין האנושים, כי המטרה שלהם היא דילול האוכלוסייה העולמית. המאפיה העולמית הכינה את עצמה עם מקלטים תת-קרקעיים, לאירועים האלה, ויש מקלטים תת-קרקעיים בארצות הברית, ברוסיה, בסין, וגם בארץ. אני לא רוצה יותר מדי לפרט, אבל אני אומר דבר אחד, שבעיקרון האג'נדה היא דילול לאוכלוסייה, ואם זה יעשה בדרכי טבע, שמבחינתם, שסוף סוף לפי ההבנה שלהם, כדור הארץ צריך להיכנס לתוך השובל, לתוך הלהבה, הזנר של ניבירו, של אותו כוכב. ולכן הצפי, לפי הדלפות של הנייבי, של חיל הים האמריקאי, הדלפות מחיל הים האמריקאי, הם כאלה שבעצם יבשת אמריקה, דרום אמריקה, צפון אמריקה, כל היבשת הזאת תוכחד על ידי מטאוריטים, שנמצאים במיליונים בשובל או בזנב של אותו כוכב שהם קוראים לו ניבירו. לא משנה איך הם קוראים לזה. הם יכולים לבחור לזה את השמות שלהם, אנחנו בוחרים את השמות שלנו מתוך מקורות חז"ל. אבל ברור, גם להם וגם לנו, גם מתוך המציאות וגם מתוך מאמרי חז"ל, שארץ אדום תושמד. אז הנה הם טוענים כך לפי הדלפות של חיל הים האמריקאי, של הנייבי, ולכן הנייבי העתיק את מקומו מחופי לוס אנג'לס למרכזי הבשת, למיזורי. מה העניין? הם העבירו את הבסיסים שלהם, מתי זה היה? זה לפני כמה, שנתיים, שלוש, שנתיים. כל הבסיסים העבירו? העבירו את הבסיסים שאמורים, הרי חיל הים אמור להיות בשפת הים, הוא לא אמור להיות במרכז היבשת, אבל הם העתיקו את מקומם לפתחים, למקלטים, במיזורי. לא רק הם, גם ה-Federal Reserve, מקום הדפסת הכסף של ארצות הברית, שהיה בניו יורק, העתיק את מקומו למיזורי. שוב במרכז, אנחנו יודעים שה-CIA גם כן העתיק את מקומו. למיזורי, לאותם אזורים, לאותם פתחים, לאותם פתחי המקלט האינסופיים, התת-קרקעיים, שנמצאים מתחת האדמה, בעומק של קילומטרים, מתחת האדמה, כדי להיות מוגנים מפני ניבירו, מפני הפצצה אטומית, אבל כמו מלחמת עולם, אבל למעשה אותם מאפיה עולמית בחרה לעצמה את מי הם עשירים. אז הם בחרו את כמובן האליטות של האילומינטי, הפרימייסון, הבונים החופשיים, את המאפיה העולמית, אנשי ההון והשלטון, בעצם זו בגידה במין האנושי, בכלל המין האנושי.
פשוטי העם, בכל מקום. אבל הנקודה היא שהם בחרו לעצמם את הלוחמים והחיילים החזקים, שאתה יודע, של הקומנדו, של הנייבי, כמשרתים שלהם. אז לכן גם חיל הים עצמו לקחו חבר'ה צעירים, חזקים, בריאים, כי הם מתכננים הרי להשאיר רק 500 מיליון בני אדם. הם לדלל את רוב 90% מאוכלוסיית העולם. לכן הם בררו לעצמם את מי הם הולכים כבר להשאיר. יש להם את התוכניות שלהם. סתם כשאני אומר את הדברים האלה, אנשים שואלים אותי מי אמר לך, מאיפה אתה יודע. פשוט מאוד, ב-45 דולר אתה יכול לקנות ספר שנקרא 2030. 2030 זה מהאום, United Nations. הרומות המאוחדות, ושם הם כותבים מפורש מהם התוכניות שלהם, לא מתבלבלים, הם לא מתביישים ממך, הרב יובל, ולא ממני. זה ספר שרשמי של האום? כן, יש להם תוכניות, לדילול לאוכלוסייה העולמית. הם רוצים את זה מפורש, עוד שמה? כן, כן. בעבר זה היה 2021, כן? אבל הם שינו את התוכנית שלהם ל-2030, ועד 2030 רוצים להשיג את המטרה של דילול האוכלוסייה העולמית. עכשיו, אם דילול האוכלוסייה העולמית מבחינתם התרחש על ידי ניבירו, אז מבחינתם עוד יותר טוב, אתה מבין, זה כאילו, אם זה לא יקרה כך, יעשו להם את העבודה בדיוק, אם לא, הם יצטרכו לסכסך את העולם כדי שהעולם ידלל את עצמו במלחמות. לכן הם האנרכיסטים, כמו שאמרתי, הם יוצרים את האי הציבות השלטונית בכל מקום כדי ליצור סדר עולמי חדש שערוב את העולם הישר. אבל יש להם עניין שזה לא יקרה על ידי הפצצה אטומית, כי אם העולם יפצץ על ידי הפצצה אטומית, אז הוא לא יהיה מקום שהם יוכלו אחר כך לחיות בו בעצמם אחרי שהם יצאו מהמקלטים שלהם. אז הם רוצים לדלל את העולם או לסרסך אותו בצורה כזאת שהוא יישאר להם אחר כך, הם רק שהעולם ידלל את עצמו, הם מסכסכו את העולם. הם במידה ותפרוץ תהיה הפצצה אטומית או מלחמה אטומית, הם כבר הכינו לעצמם את המקלטים התת-קרקעיים. ולמעשה אם ניבירו יבוא אז זה עוד יותר טוב עבורם. עכשיו יותר מזה, יש להם גם תוכניות לצורך דילול האוכלוסייה העולמית, גם בצורה שונה, על ידי ניסיון לביים התקפה של יצורים מהחלל החיצון. גם את זה, גם זה קיים. זאת אומרת, תבין שבינתיים מדובר באנשים שיש להם פיתוחים טכנולוגיים מתקדמים במאות שנים ממה שיש לנו היום. ויש להם צלחות מעופפות, גם לצבא האמריקאי וגם לצבא הרוסי, ובעיקר לצבא הגרמני באנטארקטיקה, שכבר הגיעו מזמן לידע גרעיני, לידע non-gravity flying object, זאת אומרת צלחות מעופפות. זו טכנולוגיה שהם השיגו דרך תקשור עם שינדלטים, אתה מבין? הרבה מהטכנולוגיה היא כזאת. הרבה מהטכנולוגיה כזאת, וגם המחשש וגם טכנולוגיה מקדמת, לא הכל תבונה אנושית, אנשים טועים לחשוב ככה, אבל זה תוצאה של תקשורים עם כל מיני יצורים ממעבי האדמה, מה שנקרא, כפי שאנחנו מכירים אותם. כן. בספר הזוהר. הם יצרו איתם קשר באנטארקטיקה ולמדו מהם כל מיני טכנולוגיה מתקדמת, והם יכולים בעצמם לביים התקפה של יצורים החלל החיצון, כי בשם בעצמם מכינים את זה כל הזמן, עם נאסא. למשל, פרויקט בלו בים. זה, כן, פרויקט שמנסה על ידי הלוגרמות לייצר מראה של צלחת מעופפת בשמיים, או שיוכל לביים התקפה של צלחות מעופפות על אוכלוסייה האנושית, כך שהם לא יהיו אשמים, הם יוכלו לדלל בלי להיות אשמים, אתה מבין? כלומר, הדמיון שלהם מאוד פורה. כן, אנחנו לא מבינים עד כמה הם בעצם, הדמיון שלהם מזמן הגיע
הם משתמשים בדמיון המפותח שלהם. למשל, יש שליטה, שליטה בנושא מזג האוויר. אז הם מפזרים כל מיני חומרים כימיים, או כל מיני חומרים מיטליים, שגם כן גורמים למחלות ונזק לאוכלוסייה. אבל המטרה היא בסופו של דבר, עם תחנות כוח, איזה פרופלורים וכל מיני שבשבות, לשחרר אנרגיה חשמלית במיליוני וואט, ואז פשוט מאוד אותם חומרים כימיים שהם פיזרו וזרעו בשמיים מגיבים לטעינה החשמלית, ומה שקורה מתוך ההתפרקות הזאת, מצב של יש תנאי מזג אוויר כאלה ואחרים, שהם יכולים, הם מנסים כל הזמן ליצור שליטה במזג האוויר. תאר לך שהם משתמשים בהלוגרמות, ואתה יכול לראות פתאום כביכול בהלוגרמה אנשים קמים מהמתים, או פתאום עריות לידך, וזה הכל הלוגרמה, אבל זה נראה תלת מימד, זה נראה ממש אמיתי. אבל אם אתה תיגע באותו אריה, אותו נמר, אתה פשוט... בדיוק, זה... היה תיכנס פנימה, זה כלום, זה הלוגרמה. אבל הם מומחים בדברים האלה. הם מנסים לביים, התקפה שיצרים אחר החיצון. ובסופו של דבר, הם יראו בנשק אמיתי. לדלת האוכלוסייה, אבל כביכול מי שדילל זה לא הם. יותר מזה גם... אני פעם הייתי מתייחס הרבה לכל מיני צילומים של הכוכב, ולמרות שאני יודע שיש חלק אמיתיים, אבל אני יודע שהרבה זה יכול להיות גם זיוף, הולוגרמות, לכן אין לי אלא מה שעיניי רואות. נכון, עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר אחד, יש חשד, אני לא מספר את הדברים סתם, שבעצם התמונות שמראים כביכול שתי שמשות או כל דבר אחר, זה יכול להיות שזה הולוגרמה שהמאפיה העולמית מנסה כביכול לייצר כדי להטעות או לתנתע. זהו, בגלל זה אני כבר לא מסתכל על הדברים האלה. אז אני אגיד לך משהו. דבר אחד שאני רוצה לומר, מה יקרה באחרית הימים? יש לנו את מקורות חז"ל שאומרים לנו שיהיה כוכב. לומר לך שהמראות שמראים באינטרנט, או הצילומים שאנשים מצלמים, הם נכונים. באינטרחט. אז אני לומר לך שזה אמיתי, אתה יודע, באינטרנט זה 90%, אינטרחט זה 90% שקר, זה אלמא דשיקרא. אתה תבין, אם העולם הריאלי, אז הוא אלמא דשיקרא, אז מה זה העולם הווירטואלי? זה, אתה תכפיל את זה במכפלות, זה עוד הרבה יותר שיקרא. ולכן, אתה תבין, אנשים מנסים לתעתע בדמיון האנושי, לעורר חרדה, אבל ייתכן מאוד שהאילומינטי, מה שמנסים לעשות, זה לעורר את קץ הימים, או את המחשבה לסוף ולקץ בפסיכולוגיה האנושית, כדי שבסופו של דבר, זאת תהיה נבואה שמגשימה את עצמה, כדי שאנשים ירגישו קץ, וזה יהיה כאילו מלחמת כל הקדושים, ויוביל באמת לסוף העולם. כי הם רוצים את זה, הם רוצים שאנשים ייכנסו למלחמה, ודללו את אוכלוסיית העולם. זה מובילים. אם זה לא יקרה בצורה טבעית, אם זה, הם לא יצליחו לסכסך את האנושות, אם הם לא יצליחו בדרכי שלום ליצור כל מיני אוכל מהונדס ומחלות שבני אדם לא יודעים על זה, יש להם את דרכי השלום, בזמני שלום איך לדלל את האוכלוסייה, ויש להם תוכנית בזמני מלחמה, ויש להם תוכנית איך לדלל את האוכלוסייה, איך אם הטבע ידלל את האוכלוסייה, איך הם יהיו מוגנים, ואם הטבע לא עושה את העבודה, אז הם בסופו של דבר מתכננים. אבל הם חייבים מבחינתם להגיע עד 2030 ליעד. היעד הוא שהם נשארו רק 500 מיליון בני אדם, הם כביכול דואגים לטבע, כי יש קרע באוזון, כי הדלק פולט ועוזר. זה מחזיר, נחזור את הקופסאות, נחזור, כל מיני דברים כאלה. כן, כי יש, אתה יודע, זיהום תעשייתי אחרי המהפכה התעשייתית, וכאילו האדם הוא אויב הטבע, ועוד מעט כבר לא יהיו תנאי מחיה בפלנטת ארץ, בכדור הארץ, ולכן אין מה לעשות, החזק שורד, החלש נכחד, לפי שיטתם שמוצא האדם הוא מהקוף, והכל טבע, וכביכול אין אלוקים, אז בסופו של דבר זה מוביל לכפירה, אז אנחנו האלוקים, ואם אנחנו האלוקים, אז אנחנו ניכנס בצורה אקטיבית, ונפעל כדי שלפחות מישהו ישרוד, אבל עדיף שזה יהיה אנחנו החזקים, והחלשים יכחדו, כי זה חוק הג'ונגל. החזק שורד, החלש נכחד, זאת השקפת עולמם. הם כביכול דואגים, אנשים שואלים, רגע, מה אכפת להם? הרי הם לא יחיו אחר כך.
והם כביכול דואגים לאנושות, שמישהו כן ישרוד, אבל מי ישרוד? טובי האנושות, מי זה טובי האנושות? אז זה לא כמו שהיטלר חשב שזה הגזע הארי, אז זה שיטתם, זה בעצם טובי האנושות זה אנשי ההון והשלטון. הם לא גזענים, זה יכול להיות גם שחורים וגם לבנים וגם יהודים וגם לא, אבל בכל אופן זה השליטים שאותם בחרה האוכלוסייה מוכח בעליל שהם טובי האוכלוסייה, כי הם השליטים, האוכלוסייה בחרה בה, ואו אנשי ההון והשלטון שמלחמת ההישרדות הוכיחה שהם ניצחו את מלחמת ההישרדות כי הם העשירים, והם עשירי עולם עם הטייקונים, הם הצליחו. יש להם כוח הישרדות גדול יותר, אז לכן מבחינתם השרידה זה המדד לחוזק וחוסן, ואלה אנשים שישארו, אנשי המאפיה העולמית, מה שנקרא. זה בעצם בגידה של המנהיגות באוכלוסייה העולמית. מזה משיח בן דוד יבוא, לדעתי, לנצח את הסדר העולמי ולהציל את האנושות כולה, לא רק, נכון, בכלל הדברים זה גם לתת את הרוחניות הנכונה וזה, אבל ולהוביל לבניין בית המקדש ולתיקון עולם ולהמלכת תיקון המלכות ולהמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אבל בסופו של דבר מי שנצח את הרשע בעולם זה משיח בן דוד שילחם בסדר העולמי החדש ונצח אותו. אבל עוד פעם, אני הדגשתי את הדברים האלה מסיבה אחת, כיוון שמשתמשים פה בדרכי מרמה, וצריך לדעת שכל דרכם זה הונאת הדעת, ולכן גם אם באמת נדיר ומתקרב, אתה לא תדע. לכן יש פרילנסרים שהם בעצם לא קשורים לנאסא, או לא קשורים, אלא הם פשוט אסטרונומים עצמאיים, שכשאם אתה עושה הצלבת מידע, אז אתה רואה שיש כזה דבר, שנקרא ניבירו, ושהם כולם יודעים שבעצם הגופים הגדולים מסתירים את זה מהאוכלוסייה. יש להם עניין שהאוכלוסייה תמשיך להיות שקטה ולהיות מובלת כביכול קצון לטבח, ובסופו של דבר מדוללת בלי שתוכל להיערך לקראת או להתגונן. ועשה איזה שתי שאלות. קודם כל, שאלה אחת, ידוע לכולנו על הריסוסים בשמיים שהם עושים, ואני גם חקרתי בזה רבות, ואני כל הזמן בדילמה אם זה להסיר את הכוכב או להרעיל או שניהם גם יחד. זה עוד הרבה יותר מזה, זה עוד הרבה יותר מזה, אני אתן לך עוד סיבה. אבל זה עובדה, קודם כל תעביר למאזינים שזה עובדה. חלוטה ומוחלטת, אתה יכול לראות מטוסים, בוינג 747, שאין שם מושבים בכלל, יש שם מכליות מלאות בחומרים כימיים, אתה יכול לראות, יש עדי ראייה, גם בארץ, שלפעמים זורעים כל מיני חומרים כימיים בשמיים, זה נראה מעל קרמיאל, מעל אריאל, בשומרון, רואים את זה, אנשים רואים את זה. אתם אומרים לי שזה כל יום, כל הזמן, הם כבר לא רואים כמעט השמיים. נכון, ואם אתה זוכר אז גם מעל אלעד, גם כן אנשים התקשרו אליי ואמרו לי שהם רואים את זה. אני יכול לומר לך ששליטה במזג האוויר זה מחקרים, על גבי מחקרים שהם עושים, והם לפעמים הם מבצעים כל מיני ניסויים, מורדים שלג או ברד או כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל תדע לך עוד משהו, יובל, וזה אני אומר כדי שגם אתה תדע. מה שקורה בין צרפת לשוויץ, יש את סרן, את המאיץ חלקיקים. כן, שמעתי על זה. והמאיץ חלקיקים שם, מה שהם עושים זה הם לוקחים מיליארדי פרוטונים, ומאיצים אותם במעגל קטן, אחר כך במעגל יותר גדול, אחר כך במעגל, הם מנסים להגיע איתם למהירות של קרוב למהירות האור. הפרוטונים האלה, קודם כל הם, מה שהם עושים זה הם מקלפים אותם, כדי שהם יהיו יותר, הייתי אומר, יש איזשהו תהליך של קילוף, אחרי התהליך של קילוף יש תהליך של האצה, ואז מה שהם עושים זה הם מפגישים את שתי קבוצות הפרוטונים משני הצדדים בהתנגשות עצומה, כשהם מגיעים קודם כל כמעט מהירות האור, או כשהם מגיעים לכמעט 300 אלף קילומטר לשנייה, אז המשקל שלהם מוכפל, של הפרוטונים, כפול 7,000, הכבידה שלהם. ואז כשהם יוצרים קולייז'ן, התנגשות,
אז מה שקורה זה שהם כביכול, כל העניין הזה של מחשב, בעצם אני הייתי אומר שהוא קשור גם כן בסרן, כי המטרה שלהם הייתה לתעד את החלקיקים שמתפרקים, כביכול הם מנסים לשחזר את המפץ הגדול, ולראות איזה חלקיקים מתפרקים בהתנגשות הנוראה הזאת. תבין, מדובר בניסויים שמסכנים את כל האנושות. זה הרבה יותר מנשק אטומי. הרבה יותר מה הם עושים את זה? מה, הם לא מפחדים שיחרב להם הכדור הארץ? מה שיכול לקרוא מכזה דבר, אם הם עושים טעות קטנה, אתה יודע, יבשות שלמות יכולות להימחק מהמפה. הטענה היא שמה שנוצר, החום שנוצר בהתנגשות הזאת, הוא פי 30 מהחום שיש בגוף השמש. או אפילו הרבה יותר מזה. הם עושים אני... את זה במעמקי האדמה. מה אתה אומר? הם עושים את הניסויים האלה במעמקי האדמה, כן? הם עושים את הניסויים האלה במעמקי האדמה. המאיץ החלקיקים הוא בגודל של 27 קילומטר, ובסופו של דבר, הטענה של אנשי מדע זה שאנשי מדע שמבקרים את סרן, טוענים שהם יכולים ליצור חור שחור. וחור שחור זה אומר שכוכב יכול להיבלע בתוכו. תבין מה שאני אומר. זאת אומרת שהטענה היא שזה יכול ליצור כזאת אנרגיה עצומה שהיא יותר מהאנרגיה של כדור הארץ. זאת אומרת, שכדור הארץ יכול בעצמו להיבלע לתוך החור השחור שהם יכולים ליצור שם. תבין על מה מדובר. דברים ממש ממש מסוכנים. אבל מה המטרה שלהם? מה הם עושים את זה? מה המטרה שלהם? המטרה שלהם היא, בסופו של דבר, לפי ההסברים שהם נותנים בעצמם, זה שהם טוענים שיש רב יקום, זאת אומרת, אין רק את היקום שלנו, יש הרבה יקומים. היקומים האלה הם יקומים מקבילים, זה כמו דפים בספר. והם מנסים לעבור מהיקום שלנו, מהדף שלנו, לממד אחר. הם רוצים לפרוץ את הדלת, את החלון, מהממד שלנו לחלון אחר. אז יש הרבה, זה כבר לא מתעסקים בפיזיקה, הם כבר מתעסקים במטה-פיזיקה, ויש הרבה מדענים שטוענים, מה אתם עושים? מה אתם עושים? אתם לא יודעים מה ייכנס ממימד אחר למימד שלנו. הטענה היא שיכולים להיכנס פנימה, בתוך החלון הזה שהם ייצרו, בתוך המעבר הזה, יצורים הורסניים, או שינדלטים, כל מיני דברים אחרים, לתוך החיצונים, לתוך העולם שלנו. את זה המדענים יודעים, את מה שאני אומר לך. הם יודעים את זה בסרן, והם מפחדים מזה. אתה יכול לראות שהסמל בכניסה לסרן בשוויץ, זה סמל של האל ההודי שיבה, אם אנחנו לא שם זכרו לדמור לנצח נצחים, שהוא בעצם האל ההורס, אל ההרס. והוא כאילו רוקד בתוך איזה מעגל, שנראה ממש כמו המאיץ חלקיקים של סרן בעצמו. זאת אומרת, הם יודעים שהם מתעסקים עם דברים מאוד מאוד הורסניים, מאוד מאוד מסוכנים, הם מסכנים את האנושות, והרבה דברים מהרעידות אדמה שאתה מדבר עליהם, או הרבה דברים מהחוסר יציבות של מזג האוויר, הם תוצאה של החטאים האנושיים שלנו, זאת אומרת, של בני האדם שמשחקים, את המשחק של להיות אלוקים. כן. והם מסכנים את כל האנושות, ואתה, כל הרעידות אדמה האלה, וכל הדברים שאתה רואה, ועוד ניסיון לשלוט במזג האוויר, הכל נובע מדבר אחד, הטיצ'ינג, הלימוד של העידן החדש, הוא לימוד שהאדם הוא האלוהים. בדיוק כמו שהנחש בגן עדן... זה כבר מה שהעידן הישן, אותו דבר. בדיוק, נכון, בדיוק כמו ש... הנחש בגן עדן בא ורצה לטעון ולפתות את האדם וחווה ולומר אתם יכולים ואתם כאלוהים יודע טוב ורע, אז זה בעצם חטא עץ הדעת. הניסיון הזה בסופו של דבר הוא לחשוב שהאדם יכול להיות האלוהים בעצמו. אני קורא לזה ככה בהי, מכיוון שזה לא אלוקים האמת. האדם בסופו של דבר הוא בשליטה הסופית על הכל. בדיוק, וזה, תדע לך שכל הלימוד של העידן החדש עכשיו, היום, של אלנה פטרובה ולבצקי ואליס ביילי, הקאוצ'ינג זה אחת מהתופעות, אחת מהשיטות של העידן החדש.
אני מספר לך על העידן החדש, כי בסופו של דבר זה הגיע למצב שהאומות המאוחדות, הם מלמדים בשיטת העידן החדש את כל הדור שלנו בעולם, שמה, שהאדם הוא האלוהים. אז למעשה אפשר לומר שהם גם תומכים בכל השיטות, כמו קאוצ'י, מוח אחד, וכל הדברים האלה. ברור, הם תומכים בכל הדברים האלה מסיבה אחת, כיוון שהמטרה שלהם היא לנתק, לנתק אותנו מאמונה באלוקים על טבעי, שאלוקים הוא, ולומר, האדם הוא האלוקים, חפש את התשובות בתוך עצמך, מה שאתה צריך לדעת זה לא לחכות למלכות השם שתבוא בעולם ותגאל את האנושות, אלא אתה צריך פשוט בשיטת המזרח הרחוק, פשוט להיות מודע לעובדה שבעצם אתה אלוקים, האלוקות היא בתוכך, ואתה אלוקים. אנחנו לא אלוקים, רק אלוקים הוא אלוקים, ואנחנו מקסימום יכולים להיות מקדש, ושכנתי בתוכם, ונכון, המקדש הזה יכול להיות מקדש נצחי, אם אנחנו באמת ראויים, אז עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אבל אנחנו צריכים תמיד לדעת שאנחנו לעולם נהיה ברואים, רק מה, אנחנו יכולים להתחבר, והבורא יכול לשכון בתוכנו לעולם, אבל לעולם נשאר אנחנו ברואים והוא הבורא, וזה unbridgeable, זה לא ניתן לגישור. אנחנו עבדיו. להיות עבדי השם, זה הכי טוב שאנחנו יכולים להגיד. אנחנו עבדיו, ואנחנו מתבטלים אליו, ואנחנו רוצים להיות כלי, כדי שקדוש ברוך הוא ישכון בתוכנו, ושכנתי בתוכם. זו השקפת העולם היהודית הנכונה, והעידן החדש שבא לומר לו, אתה אלוקים, זה הוצפה הכי גדולה שיכולה להיות, התרסה הכי גדולה שבעצם עשה מחמם רוצה להוביל, וזה שיטת העידן החדש. אז הנה לך כאן איפה בא ניסיון לשלוט בטבע, לשלוט במזג האוויר, אבל יותר מזה אני רוצה לגלות לך סוד קטן, באמת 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 הניסיון לשלוט גם בטבע, ולשלוט במזג האוויר ולביים התקפה של יצורים אחר לחיצון וכולי. לא רק בשביל זה יש את הפרויקטים האלה. הפרויקטים האלה בעיקר הם, המטרה שלהם היא ליצור דת עולמית אחת, למחוק את כל הדתות, על ידי ביום, תשמע אותי טוב, לביים התגלות אלוקית. לביים התגלות אלוקית. אתה שומע אותי? כן. בדיוק, איך? איך מביימים התגלות אלוקית? פתאום אנשים, הפקה הוליוודית על ידי טכנולוגיה מתקדמת, שהיא לא זמינה לנו היום, היא לא זמינה, הם כביכול שומרים את היתרון הטכנולוגי שיש להם עלינו. שומע אותי, יובל? כן, כן. על ידי פרויקט בלובים, על ידי פרויקט של שליטה במזג האוויר, על ידי כל מיני פרויקטים כאלה ואחרים, והניסיון שלהם בסופו של דבר, תראה, אתה פתאום יכול לראות בהולוגרמה, אנשים קמים מהמתים, אתה יכול לראות פתאום בהולוגרמה כל מיני, אתה יודע, מזג האוויר משתנה, ופתאום חושך, כל מיני דברים מהסוג הזה. המטרה שלהם היא בפירוש למחוק את כל הדתות, ליצור דת עולמית אחת, ואני הדגשתי את זה כבר כמה פעמים, תאר לך ש... איך הם יכולים לנסות לרמוד את האנוש, אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה. אני אומר את הדברים כדי שאנחנו נהיה מוכנים לזה, ונדע איך להתמודד עם הדברים כשהם יגיעו, כי הם, זה יהיה ניסיון, זה ניסיון של אחרי טעמים. להיות מוכנים לניסיון של אחרי טעמים, זה חובה. תאר לך שפתאום אתה רואה לו גם בשמיים של כביכול הפרצוף של דמות של משה רבנו מעל ירושלים, או הדמות של ישו מעל רומא, והדמות של מוחמד מעל מכה, ועוד כמה דמויות אחרות, אין דמה, בודה מעל הטיבט, וקישנה עם אך שלום של זכרו מעל הודו, והם כולם טוענים את אותו דבר, והם כולם טוענים, מעבירים מסר למאמינים שלהם, שהמשיח הכלל עולמי, שקוראים לו מיטריה, ואני כבר אומר לך, מיטריה בודה, כך קוראים לו, והם בחרו אותו כבר, וזה אדם מסוים, שהוא עתיד לבוא, ולקבל אותו, כי הוא זה שהוא המשיח של כל הדתות, אתה מבין? ואז ליצור דת עולמית אחת. הניסיון הזה הוא ניסיון שמתוך כפירה, מתוך אמונה שבאמת אין אלוקים על טבעי, ושאדם הוא אלוקים, ולכן אנחנו נשתלט על הבורים וניתן להם, נחליט עבורם. זאת אומרת,
לעשות את זה על ידי הפקה הוליוודית עם כל האמצעי הטכנולוגיים שיש להם, וככה להביא את האנשים להבין שמי שהם בוחרים הוא המשיח. יעשו אותו באוויר, בשמיים, יעשו כל מיני פעלולים, קסמים, הכל, וכל התמימים ילכו אחריו. בדיוק. עכשיו תראה, זה לא ש... אני לא אומר לך משהו שלא קרה. אני אומר לך משהו שבעבר הרחוק, הוא קרה בצורה פחות טכנולוגית, אבל הנצרות עשתה בדיוק את אותו דבר. היא פשוט... רומא רצתה לשלוט, רצה למחוק את העם היהודי, במפה, ולהילחם את תרבות ישראל. אז הם עשו בדיוק את אותו דבר. מה שהם עשו זה הם המציאו, הם, לא רק שהם הפסיקו את הכהן המשיח, יקראת משיח, כמו שכתוב בדניאל, הכהן המשיח שמשיח בשם על המשחה, שהם הפסיקו את הכהונה הגדולה, שבוע לפני חורבן, הפסיקו את הזבח, אחר כך החריבו את המקדש, ואחרי זה גם הקימו את הנצרות. כדי, והמציאו כתבים. בכתבים האלה אתה יכול לראות שבעצם אין הבדל בין הנצרות לבין ההינדוז, לבין הבודהיזם. הנצרות גנבה סיפורים מכל הדתות, והכניסה אותם לספר אחד כדי ליצור איזה סופר סטאר אחד, כדי שיבלע את כל הדתות האלה וייצור דת עולמית אחת. הרעיון הזה כבר התרחש בעבר. זה הקונספירציה הנוצרית. ועכשיו זה התרחש... הקונספירציה של המאפיה עולמית, אותו דבר. עכשיו בדיוק אלומינטי מנסים לעשות בדיוק את אותו דבר, אבל עם יתרון טכנולוגי, וכמובן עם, שאנחנו לא מודעים לו ומסתירים את זה מהציבור, אנחנו חושפים את זה רק על ידי הדלפות, אתה יודע, פה או לשם, אבל אין התוכניות. איך באמת אנשים, לפחות בעם ישראל, כי יהיה בלבול, איך ידעו באמת מי זה המשיח האמיתי? אנחנו לא הולכים אחרי ניסים. אין ניסים. אתה יודע, הרמב״ם כותב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, האמינו אחרי קריאת ים סוף בהשם ובמשה עבדו. שואל הרמב״ם, למה צריך עכשיו, אני בא אליך באה וענן, למען יראו העם ודברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. למה צריך מעמד הר סיני? הרי כבר האמינו אחרי קריאת ים סוף. אומר הרמב״ם, לא רצה הקדוש ברוך הוא להעמיד את דתו על בסיס של אותות ומופתים. כי כל המאמין ידי אותות ומופתים יש דופי בליבו. אחרי זמן, צריך לשאול את עצמו, רגע, זה אשליה? זה עבודה בעיניים? זה באמת היה נס? זה לא היה נס? אז הקדוש ברוך הוא רצה מעמד הר סיני, שזה בעצם התגלות אלוקית, ב-national revelation, התגלות לאומית, לא התגלות פרטית, של עם שלם. כן, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי איתכם. עכשיו, מה קורה? הבעיה היא שכבר הבטיחה לנו התורה, הבטחה, חלוטה, שישען על עמים ראשונים, אני אהיה כדבר הגדול הזה. התורה הבטיחה לנו שלא יהיה כמו מעמד הר סיני. אתה יכול להיות בטוח ש... ליצור התגלות של מעמד הר סיני, זה לא יהיה, כי יש לנו הבטחה אלוקית. אבל מה שכן, הם מנסו ליצור כביכול התגלויות פרטיות, בניסים פרטיים. לא, אבל איך אנחנו נדע באמת מי זה משיח בן דוד האמיתי? יהיה לנו את הניסיון הזה, לפי דעתך. משיח בן דוד. אני דיברתי לך. אני אגיד לך, משיח בן דוד, יש לנו את מדרש משיח. הוא, כשהוא יגיע עם אליהו הנביא, כן, הוא יגיע עם אליהו הנביא, שיעיד עליו, כן, יהיה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא, וישיב, כן, אז אליהו הנביא מעיד עליו, אבל איך נדע שאליהו הנביא זה אליהו הנביא? התשובה היא פשוטה, מכיוון שמשיח בן יוסף יארג, ומשיח בן, וגופתו תהיה מוטלת ב 40 יום בירושלים. הוא לא יצליח כביכול לנצח את ארמילוס הראשון. משיח בן דוד יקים אותו מהמתים. את משיח בן יוסף שכבר נודע בישראל ופעל ועשה. תבין, אתה אומר למשיח בן דוד יהיה כוח של מחיי המתים וזה יהיה בשבילנו סימן? לא רק בחיי המתים. אלא הוא מנצח את ארמילוס הרשע, שיבוא ואיתן שמי שלא מאמין בו, בהכי טעים מה שיקרה זה שברומא, יהיה מישהו בשם ארמילוס, אתה יודע שהוא בונה חופשי, בן האבן,
שהוא, איך אומר הרמח"ל, הוא מקליפת עשיו, אבל הוא מתחזק בקליפת עמלק. זאת אומרת, שהוותיקן לגרמניה הנאצית. תבין, באידיאולוגיה הזו שאני מדבר איתך עליה, שהיא בעצם האילומינטי. וזה כבר קורה שם בוותיקן. רגע, אתה אומר, רק שהוא ינצח, אז נדע שזה ימשך באמת. אבל עכשיו שהוא יגלה, איך נדע אם הוא חכם או לא? פשוט, יש לך... עוד לא הרג אותו, עוד לא ניצח אותו. רגע, הרב יובל, פשוט מאוד. תשמע, אני אומר, אני אומר לך את הדברים כפשוטם. דבר ראשון, הוא ינצח את ארמילוס הרשע. ארמילוס הרשע יגיד שהוא בעצם ישו שבא בביאה השנייה שלו, ומי שלא יאמין בו, הוא יהרוג אותו כביכול, וזה יהיה פה צרה גדולה, והוא ישלוט בעולם. וכאילו באתי במלכותי, והנה כמו שאמרתי, והוא ישתמש בברית החדשה, ואותה אידיאולוגיה נוצרית. אבל משיח בן יוסף ינסה להילחם איתו, אבל בסופו של דבר מה שיקרה, משיח בן דוד יהרוג אותו, רוח שפתיו ימית רשע. כן, משיח בן דוד יצח יותר מגזע ישי, ונצר משורשו יפרה, ונח עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח יצר גבוהה, רוח דעת יראת אלוקים, ולא למראה עיניו ישפוט ולא במשמע אוזניו יוכיח, כי אם ברוח השם אשר בקרבו, ושפט בצדק גדלים והוכיח במישור לעם וארץ, והצדק יזור מותנה ואמונה יזור כל הצו. אחר כך המשיך ישעיה הנביא בפרק י' ואומר, ויקה ארץ בשבט פיו וברוח שפתיו ימית רשע. הוא ימית את ארמילוס, אבל לא די בזה כדי שאנחנו נחליט שהוא משיח בן דוד. זה המדרשים אומרים, אבל יש לנו רמב״ם. הרמב״ם כותב לך מהם סימניו של משיח בן דוד. הלכות מלכים. ישראל בונה בית המקדש. הלכות מלכים, פרק י' הלכה ד', כן, יקום מלך בבית דוד, הוגה בתורה, ועוסק במצווה כדוד דוד, ויקום כל ישראל ילך בה, הוא חזק בדקה, כן, הוא ילחם מלחמות השם, הוא ישמיד עמלק, כן, יש בחזקת משהו משיח, ואם עשה כל אלה ובנה בית המקדש וקיבץ נדחי ישראל, הרי זה משיח ודאי. כלומר, זה שלבים. הוא יהיה בחזקת משיח מתחינתנו, עד שיוכיח שבאמת הוא המשיח. בדיוק. מתי יבחח שהמשיח? שהוא ישלים את המשימות. של קיבוץ גלויות, של השמדת עמלק, של בניין בית המקדש, של להחזיר את כל עם ישראל בתשובה שלמה לאביהם שבשמיים. אז בזאת בוודאי, משיח בן דוד, זה לא צריכים לנחש אותו. אנחנו לא צריכים בכלל לנחש אותו. כשהוא יבוא, הוא יוכיח את עצמו. עליו מוטלת חובת ההוכחה, אומר הרמב״ם בעצם, במילים פשוטות. הוא יוכיח במעשים, זה לא בדיבור. כשהוא יגאל, בדיוק, כשהוא יגאל, נדע. אם הוא לא יגאל, גם נדע. אתה מבין, פשוט מאוד. כך גדול הישראל התייחסו. כך, אתה מבין, ברגע שהמשיח האמיתי יגיע, אנחנו כבר נדע. אין שום עניין, אתה תסתכל לרגע בכל, הייתי אומר ככה, בכל הספרים של הרמב״ם, הסמ"ג, ספר מצוות גדול של הסמ"ג, כל ספרי המצוות, אין מצווה לרדוף אחרי משיח בן דוד, אין מצווה לגלות מיהו, זה לא אחת מן המצוות שכתובות בתורה. המצוות שכתובות בתורה ברורות לנו שתרג מצוות, זאת לא אחת מהן. משיח בן דוד כשהוא יגיע, הוא יוכיח את עצמו ועליו מותרת חובת ההוכחה, ודרך ההוכחה שלו היא בעצם על ידי ביצוע בפועל של שלבי הגאולה ממש. לא אם הוא ייכנס עם חמור בירושלים, עם חמור לבן, ויחייך לכולם יאמר אני המשיח, לא. הוא צריך לבנות את בית המקדש. בדיוק, הוא צריך לבצע פעולות ברורות, שהפעולות הללו יוכיחו בעליל שהוא המשיח. הבנת? ברוך תהיה, חזק וברוך הרב עשור. שמחנו מאוד לדבר איתכם. סליחה על הזמן שגזלנו מזמנכם. ברוך השם, נזכה עוד לזכות הרבים מאמרות שפרותיך הנעימים. תודה רבה לך. ברוך תהיה. יום טוב.